טוב, אנחנו בתורה ס', התחלנו את השנה בתורה ס', למרות שיש משהו מאוד מוזר בתחילת השנה תמיד, כי לכאורה, אה, אחרי ראש שנה, זה שנה חדשה, התחלנו שנה חדשה, אבל התחושה הרבה פעמים היא שההתחלה היא אחרי שמחת תורה, זאת אומרת שבעצם כל התהליך מראש שנה עד שמחת תורה הוא תהליך אחד ארוך שבעצם ממשיך את מה שהיה באלול, אז יש בדרך כלל איזו תחושה שבאמת נכון, עכשיו שבת תהיה שבת בראשית, נכון, זה ככה, נכון, זה התחושה. מצד שני, אנחנו הרי כבר כמעט, כבר סגרנו חודש מתשפ"ו, אנחנו לא, אז מה זה, יש בכלל בלוח שנה שלנו הרבה חפיפות כאלה של זמנים שמתחילים ומסתיימים והם חופפים קצת ולא בדיוק, לא הכל ככה מסודר בצורה סימטרית, אלא יש תהליכים שמתחילים ויש תהליכים אחרים שנגמרים והם לא בדיוק, כאילו, מה אני רוצה להגיד, ודאי זה הכל מכוון, אבל זה לא מסונכרן בדיוק, כי יש רבדים שונים של הנפש, של הנשמה שלנו, וכל רובד יש לו תהליך אחר שמתחיל ומסתיים. אז מצד אחד יש רובד אחד שבו אחרי ראש שנה, אנחנו בשנה חדשה, זהו, זאת אומרת, אנחנו אמרנו את זה בערב ראש שנה, את הפיוט היפה. שומעים אותי בזום? אני לא יודע אם שומעים אותי, צריך להגיד לי אם שומעים אותי בזום. טוב, בינתיים לא שומעים אותי. שומעים. שומעים, מצוין, זה מה שרציתי לדעת. כן, שומעים. מצוין. תודה. טוב, אז, אז, אז זה נכון, זאת אומרת, אמרנו את הפיוט הזה של אחות קטנה, שם כתוב, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, זהו. ואנחנו בתוך זה, אנחנו בחידוש, אנחנו מצד שני, יש איזה תהליך שעם ישראל, שהנשמה, שהעולם עובר מראש השנה עד שמחת תורה, זה תהליך, האריז"ל יש לו תיאור של זה, ויש איזה תהליך שעוברים שם, ובעצם עד שלא מגיעים לשמיני עצרת, אנחנו לא סיימנו את התהליך, ולכן אנחנו עוד לא התחדשנו. ויש רובד אחר לגמרי, שהוא המעגל שמתחיל עם פרשות השבוע, שהם בעצם שמחת תורה היא נקודת המפנה בסוף התורה, תחילת התורה, ואז בעצם אנחנו בבראשית. אז כל הדברים האלה הם לא קורים דווקא בדיוק, יש רבדים שונים שקורים, ולכן אנחנו בשנה חדשה כבר לא מעט זמן, מצד שני אנחנו ממש אחרי שמחת תורה, אז בכל מקרה אנחנו התחלנו כבר ספרה ס', אבל אני מרגיש, כיוון שאנחנו אחרי שמחת תורה, צריך באיזשהו מקום להתחיל את זה מחדש. לא באמת נחזור על כל מה שדיברנו פעם שעברה, אני רוצה ככה קצת להיכנס שוב לאור של התורה הזאת, תורה גדולה מאוד שנאמרה בראש השנה של תקס"ו. אז אני לא אחזור, קצת עיינו בפתיחה של ההידרא רבא שהוא מצטט פה, כיוון שאנחנו נגיע לזה בסוף, מי שיותר במהלך אנחנו קצת נבין יותר עמוק. אבל רבי נחמן התחיל בזה שיש רבדים, הוא קורא לזה שבילי התורה,
שבשבילם צריך איזו התבוננות מאוד עמוקה. וההתבוננות העמוקה הזאת, כדי בכלל לפתוח אפשרות שנוכל להתבונן ככה על התורה, צריך עשירות. צריך עשירות, ודיברנו על זה שהעשירות זה יש איזו משמעות מילולית, הכוונה היא, צריכים להיות עשירים. אנחנו יודעים שרבי נחמן מתכוון לזה גם, כיוון שהוא מביא כמה דוגמאות של אנשים שדרכם הגיעו לרובד חדש של התורה, לאיזה מפנה של התורה. למשל, רבי יהודה הנשיא, שכשהתורה עברה דרכו, אז הוא שינה אותה, הוא הביא את המשניות, הוא הביא את התורה שבעל פה שנכתבה, את החידוש הזה, והוא היה מאוד מאוד עשיר. רב אשי שחתם את הגמרא, והביא את הרובד הזה, הוא היה מאוד עשיר. אז הוא מתכוון גם עשירות במובן המילולי, אבל הוא גם מתכוון במובן הרחב של המילה, שכמו שאנחנו אומרים על בן אדם, שיש לו, איך הביטוי הנכון, כן? יש לו איזו עשירות של חיים, כן? בן אדם עשיר, במובן של חוויות, במובן של תפיסה, במובן של רחבות של חיים, כן? זה גם עשירות כזאת. וצריך באמת לעיין, כי מצד אחד הוא מדבר באמת על פרנסה, הוא אומר אפילו, הרי יש משנה שאומרת, אם אין קמח אין תורה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבלי, אפילו ברובד הכי פשוט של התורה, אם אין לך פרנסה, אז אין לך תורה. אז כשאנחנו מדברים על התבוננות עמוקה בתורה, ואני מזכיר בסוגריים שבדיבור הפותח של ההידרא רבא, רבי שמעון אומר שם שיש איזושהי סכנה לתורה, כיוון שהתורה דלעילה היא מופרת. תורה דלעילה זה התורה הפנימית, העמוקה, התורה בעצם תורת הסוד, וזה התורה שבעצם אנחנו צריכים להגן עליה בחירוף נפש, כן? יש את התורה החיצונית, זאת אומרת את הצד הנגלה ואת ההלכה, שהיא כמובן ביטויים של כל העומק, אבל בעצם התגובה של רבי שמעון למציאות של הפרו תורתך, זה הפרו תורתך דלעילה. אז כשאנחנו מדברים על התבוננות עמוקה בתורה, זה לא איזה מין קצפת כזאת, שמי שיזכה ויהיה לו זמן, ויהיה לו עומק של מחשבה, אז יוכל באמת להעמיק ולהגיע לרבדים יותר עמוקים, הלוואי עלינו, אלא זה באמת משהו מהותי לתורה. מי שלא מתבונן עמוק בתורה, חסר לו כל התורה. לא חסר לו איזה רובד שטוב, אולי ליחידי סגולה, אולי יום אחד. לא, זה משהו מהותי, יסודי בתורה, שאנחנו, בלעדיה התורה היא חלקית, היא מצומצמת, היא לא נוגעת לשורש החיים, היא בסדר, תורה, אבל היא לא חיה באיזשהו מקום. אז לכן כשרבי נחמן מדבר פה על התבוננות עמוקה בשבילי התורה, אז הוא לא מדבר פה לאיזה אחוזון קטנטן של אנשים שאולי יש להם זמן ופנאי בחיים להתעמק, הוא מדבר על כולנו, כן? והשירות הזאת שהוא מדבר עליה היא השירות שאנחנו צריכים לשאוף אליה כל אחד. וכמובן שהשלב הבא בתורה הזאת תהיה איך מגיעים לשירות הזאת, כן? זה כמובן השאלה שהיא צריכה להישאל אם זה דבר מהותי. אז זה כמובן ככה תתפתח התורה. אבל בכל מקרה, אז צריך השירות,
והוא אומר אפילו בצורה קיצונית, שיהיה לו הון רב שלא תחסר כל בה. זאת אומרת, ושוב, זה קצת מעורר אותי לחשוב שרבי נחמן מדבר על איזושהי מידה מסוימת בנפש, ולא על כמה כסף יש לי. מה זאת אומרת, לא תחסר כל בה. או כמו שהוא אומר במקום אחר, או כל הון דעלמא. אף אחד אין לו את כל הכסף בעולם. זה לא, הוא לא מתכוון שאני לא יכול להבין את התורה, אלא אם כן אספתי לעצמי את כל השירות שיש בעולם. הוא מתכוון לומר שאני צריך איזו מידה כזאת של השירות, שאני באמת לא חסר לי כלום. כמו המידה הזאת של יעקב אבינו, שהוא אמר לעשיו, יש לי כל, יש לי את הכל. אני יכול לתת לך, ולא חסר לי כלום. לכן אני מבקש שתיקח את המתנה כדי לבטא את זה, שלא חסר לי כלום. אני לא צריך שיהיה לי דברים בשביל שיהיה לי את הכל. כן, זה... אוקיי. עכשיו, בתור הבאה, וזו באמת פסקה קצת ארוכה, פסקה א', ושעשינו את כולה פעם שעברה, ואני רוצה קצת להתמקד בסוף שלה, כי רבי נחמן מביא כמה דוגמאות, הזכרנו שניים מהם, רבי יהודה הנשיא ורב אשי, אבל הדוגמה העיקרית היא הדוגמה של מי שמעביר את התורה ויש לו התבוננות עמוקה בתורה, זה משה רבנו. ומשה רבנו גם היה עשיר. אגב, אני לא יודע כמה אנחנו, אני לא יודע כל אחד פה איך הם תופסים את העולם, אבל המחשבה שיש איזשהו משיכה הפוכה בין השירות והתורה, שבעצם מי שבאמת באמת ממוקד בתורה, אז הוא לא ממוקד בעולם הזה, הוא לא צריך הרבה דברים, כן? הוא לא עשיר, כן, במובן הרגיל של המילה, כמו המשנה הזו פרקי אבות, שכך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, ולארץ תישן, זה לא נשמע אנשים עשירים, זה נשמע מישהו שכאילו לא, בסדר, צריך להיות בעולם, אבל מינימלי. עיקר זה העבודה הרוחנית, כן? ולדעתי זה התפיסה הרווחת ובצדק, כן? שהמהלך של התורה, כן אנחנו פה בשביל לעבוד עם העולם הזה, אבל לא בתור משהו שמשקיעים בו יותר מדי, כן? בסדר, רק כדי לחיות כמו שצריך, כן? בנחת. או לא בנחת. אבל התפיסה הזאת מנוגדת לכל ההיסטוריה שלנו. אברהם, יצחק, יעקב, דוד, כשמתחילים לחשוב על כל האנשים שהיו חשובים בחיים שלנו, לכולם היה עשירות. זה דבר, כן, זה, עד שאתה מגיע לפחות עד לפני 2000 שנה, זה היה ברור שהגדלות היא מלווה בעשירות. כן, וזה לכל אורך התורה והתנ"ך. אנחנו לא מוצאים את האנשים העניים האלה, אבל איזה אנשים קדושים, אנחנו לא מוצאים אותם. מוצאים אותם כשהתחיל הגלות. רבי נחמן יש לו שיחה כזאת בשיחות הר"ן, שבאמת באמת צדיקים אמורים להיות עשירים. ויש איזשהו שבר בעולם שמתבטא בזה, שבעולם שלנו לרוב הצדיקים הם לא עשירים. זה לא, יש איזה משהו חסר בעולם שזה ככה. כן, עובדה שהמקום הכי קדוש לנו זה מקום מאוד עשיר. בית המקדש זה לא איזה מין בית מסכן כזה טוב, נראה מאוד פשוט בחוץ וזה, אבל הפנימיות, זה לא ככה, זה בית מפואר. מלכות ישראל, שזו שאיפה שיש לנו, מלכות ישראל בהערה הכי גדולה שלה, היא מאוד עשירה. שלמה המלך, זה התיאורים שם בספר מלכים על המלכות של שלמה המלך, זה דבר מטורף, כן? וזה כאילו ההתקרבות הכי קרובה שהייתה לנו למלכות משיחית. אז ברור שהתורה, לא רק שהיא לא רואה ניגוד בין השירות לתורה, היא רואה שזה אמור ללכת יד ביד. זאת השאיפה.
השאיפה היא שנזכה לשפע, רוחני וגשמי, כן? זאת השאיפה. ולכן זה לא לגמרי הזוי מה שרבי נחמן אומר פה. כן, העולם של התורה הוא באמת עולם שהוא שייך בגשמיות ורוחניות. והוא מביא את משה רבנו. עכשיו, כשאנחנו חושבים על משה רבנו בתורה, בעיקר אין לנו באמת איזו הסתכלות על המצב הגשמי שלו. קצת קשה בכלל לדבר על הגשמיות של משה רבנו, כשאתה חושב על זה שהוא עלה להר סיני 3 פעמים, ולא אכל ולא שתה 40 יום, אז הבן אדם הזה בכלל לא גשמי. כן, מתי ראינו איזו גשמיות אצלו? כן, זה בכלל מוזר לחשוב על משה רבנו במובנים האלה. כן? אנחנו יודעים שהוא ברח ממצרים באיזשהו שלב, הגיע ככה להיות אצל יתרו, אבל בכלל לא כתוב שם מה היה לו, מה לא היה לו, בניגוד לאברהם, יצחק, יעקב, שרה רבקה וחבל, לא כתוב בכלל, ואצל משה רבנו מה יש לו ומה אין לו, אני לא יודע. חוץ מהרמז שרבי נחמן הולך להביא, שיש מובא בגמרא, שבאמת הוא היה עשיר. אבל באמת זה מאוד מעניין בכל הרצף הזה שדיברתי עליו, שמשה רבנו אנחנו לא, קצת קשה לחשוב עליו במושגים גשמיים. זהו, אנחנו יודעים שהיה בן אדם גשמי, אבל אין שום תיעוד של הגשמיות שלו. לא יודע. נכון, היה רואה את הצאן של יתרו, אבל זה נראה יותר כמו עיסוק מאשר משהו שעושה בשביל הפרנסה, כן? אנחנו יודעים שהוא היה נשוי ויש לו ילדים, אבל גם על זה התורה לא מעריכה ממש. בסדר, הוא התחתן, יש לו 2 ילדים, בסדר, אבל זה לא העיסוק כמו שיש אצל האבות והאימהות, כמו שיש אצל דוד המלך, אין עיסוק במציאות הגשמית שלו. זה קצת מפתיע, רבי נחמן בעריכות נכנס לזה, ובוא ניכנס איתו. אז אני באמצע פסקה פסקה א' של תורה ס'. לא יודע, אמצע, לקראת הסוף. וזה בחינת פסול לך, אני לא יודע אם אתם רואים את זה, זה פסוק בשמות, זה הנקודות ציון שלי בליקוטי מורן, פסוק בשמות למד' פסול לך. פסול לך זה פסוק מהלוחות השניים, אחרי שנשברו, או שרבנו שבר את הלוחות הראשונים, ואז היה תהליך ארוך של סליחה, כן, משה רבנו פועל בשביל סליחה לעם ישראל אחרי את העגל. מה? כן, כן, כן. קראנו זה בשבת חול המועד, כן. האמת היא שקוראים את זה, זה הקריאה, זה החלק בתורה שקוראים אותו הכי הרבה בכל שנה, כי קוראים את זה בתענית ציבור, בשבת חול המועד, גם בפרשת כי תישא, אבל גם, זה גם קריאה של אחד הקריאות בפסח עצמו, חוץ מהשבת חול המועד, זה גם, זאת אומרת, וזה גם, קוראים לזה כל תענית ציבור, אז אנחנו קוראים לזה באיזה 8-9 פעמים בשנה, את הקריאה הזאת, שזה יש בית היהודים למידות רחמים, אבל זה, באמצע הפסקה הזאת יש דיבור שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים. וצריך להבין שזה תנועה חדשה. דווקא הדיבור הזה, פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים, זה מראה את החידוש של הלוחות השניים. בגלל שלוחות הראשונים, משה רבנו לא פסל. הוא קיבל לוחות שכתובים במכתב אלוקים. והקדוש ברוך הוא כתב אותם, ופסל אותם כנראה, לא כתוב. יש לוחות עם המילים של התורה, שהן מילים של הקדוש ברוך הוא, במכתב של הקדוש ברוך הוא, זה הלוחות הראשונים. וזה כל המהות שלהם. המהות שלהם שזה משהו גשמי ממש, קונקרטי, שיש עליו משהו אלוקי ממש. הלוחות השניים יש פה איזשהו צעד אחורה.
יש פה דיבור אלוקי, אבל מי שכותב אותו זה משה רבנו. וזה המשמעות של פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, אתה עכשיו תפסול את האותיות. כן, לפסול מלשון פיסול, שבדרך כלל היום כוונתו שיוצרים איזושהי צורה מתוך האבן, זה פיסול במובן שמשתמשים בו היום, אבל הוא נקרא פיסול בגלל שפוסלים, זאת אומרת צריכים להוציא חלקים של האבן כדי ליצור את הצורה. לפסול חלקים מסוימים. אז זה השאלה, לפסול, זה עוד מעט נראה שזה כן קשור המילה הזאת, לפסול דברים, אבל המשמעות המילולית היא שאני לוקח חלק מהאבן ואני מוציא אותה, זה נקרא לפסול. שלום, זה נקרא לפסול, נכון? והפיסול פה זה פיסול של האותיות, כן? איך כותבים אותיות באבן? אז אפשר, זה דיון הלכתי ארוך שאני לא רוצה להיכנס אליו, אבל יש שני דרכים איך אפשר לכתוב באבן או בכלל בחומר אפשר לכתוב. יש דרך אחת שאני על איזשהו משטח, אני שם חומר, והחומר הזה הוא חומר שזה מה שיש בדיו, נכון? דיו זה אני שם איזה חומר על הקלף או על הנייר, ואז יש צורה של אות שהוא על המשטח הבסיסי, והוא בולט ממנו. זה צורה אחת של כתיבה, כן? שזה רוב הכתיבה שלנו, כן? שאנחנו שמים איזשהו חומר על חומר אחר. אבל צורה שנייה היא לקחת איזשהו חומר ולהוציא את החומר כדי לעשות את הצורה של האותיות. זה פיסול, נכון? יש לי אבן, יש לי חתיכת אבן, עכשיו אני מוציא חתיכות של האבן עד שכתוב שם המילים שאני רוצה לכתוב, כן? זה נקרא פיסול, כן? אז עכשיו, פסול לך שני לוחות אבנים הראשונים, תיקח איזה משטח אבן, ובמקום שאני אכתוב את זה, או אני אפסול את זה, אני רוצה שאתה תפסול את זה. ואז הלוחות השניים שמצד אחד הם, יש לנו מאוד מאוד חיבה יתרה להם, כי הם מבטאים גם את הסליחה, שהקדוש ברוך הוא בכל זאת רוצה לתת לנו לוחות, למרות ששברנו את הלוחות הראשונים, אבל מצד שני יש בו איזה משהו שהוא קצת צעד אחורה, כי הפיסול הוא פיסול אנושי, זה כבר לא מכתב אלוקים, זה משה רבנו פסל אותם, כן? זה הפסוק, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, רבי נחמן אומר, יש פה איזה רובד עוד יותר עמוק, שמלמד אותנו לא רק על הלוחות, אלא בכלל מלמד אותנו איך אנחנו לומדים תורה בכלל. זה בחינת פסול לך. ודרשו חז"ל, הפסולת תהיה שלך. מה זה פסול לך? למה כתוב לך? בסדר, תגיד, פסול שני לוחות אבנים כראשונים, למה כתוב פסול לך? אז כמעט תמיד הדרשות על המילה לך, זה בשבילך. אז השם אומר למשה רבנו, פסול לך, הפיסול הזה יהיה בשבילך. למה? כי הפסולת, שזה מה שאני מוציא מהאבן, הוא כבר פסולת, למה? כי אני לא צריך אותו, אני רוצה לראות את המילים כתובות על האבן, אני לא צריך את החלקים של האבן שהוצאתי, אז זה פסולת, או כמו שאמרת, מה שכבר פסול, זאת אומרת, הוא כבר לא שייך. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אל תזרוק את זה. זה שלך. שכר. זה תקבל שכר. ואני מזכיר שהאבן הזאת, זה לא סתם אבן, מה שהלוחות האלה, זה אבן ספיר. זה אבן מאוד מאוד יקרה, אז כל החלקים האלה הם שווים הרבה. כן, אז עכשיו הפסולת תהיה שלך. ששם הגמרא ממשיכה ואומרת שמשם נתעשר משה רבינו, נהיה עשיר מזה.
זאת אומרת, עד לאותו רגע באמת משה רבנו הוא בכלל לא שייך בעולם הגשמי. לא יודע, נכון, כמו שאמרתי, אנחנו לא חושבים על זה, הוא לא בכלל, אין שום תיאור שלו, אפילו אוכל, זה משהו מדהים. אני חושב שאולי הבן אדם היחיד בכל התנ"ך, שלא כתוב עליו שהוא אוכל. עכשיו חשבתי על זה עכשיו, כן, יכול להיות, אבל זה נורא מוזר, כן? זה דבר מאוד מאוד בסיסי. בכל התנ"ך, כל האנשים הכי חשובים שלנו אוכלים. משה רבנו לא אוכל. פלא, כן? אבל בשנייה הזאת שהשם אמר לו פסול לך, הוא אמר, עכשיו אני רוצה שאתה תיכנס לעולם הגשמי. איך? אתה תהיה עשיר. וכמובן שאין לנו שום מושג למה זה חשוב שהוא יהיה עשיר. אני מבין אצל אברהם, יצחק, יעקב, אצל עם ישראל, אני יודע זה חשוב, כי צריך לחיות בעולם הזה, אבל מה משה רבנו צריך עשירות? אין לו שום צורך בדבר הזה. מה זה נותן לו? אומר רבי נחמן, אני אגיד לך מה זה נותן לו. זה נותן לו את האפשרות להתבונן עמוק בתורה. בלי העשירות הזאת, הוא לא יוכל. כי כמו שבפשטי תורה, קודם שמחדשים איזה פשט, צריך לומר מקודם הקדמות. צריך להבין איך לומדים. כן. אפילו במובן הכי פשוט. אם אנחנו נפתח עכשיו ספר, הלכה פשוט, כן? רוצים ללמוד הלכות של, לא יודע, איזה הלכות שייכות עכשיו. נגיד, הלכה של משיב הרוח ומוריד הגשם, נכון? שזה התוספת המיוחדת לתפילה שאנחנו מוסיפים עכשיו במשך חצי שנה. אנחנו נוסיף את זה, תמיד חושב על זה שבמשך איזה כמעט חודש אנחנו כל הזמן מוסיפים דברים לתפילה. כל מיני תוספות, המלך הקדוש, זה, יעלה ויבוא, ואז מגיעים לשמחת תורה, ומה נשאר? לא מוסיפים כלום חוץ ממשיב הרוח ומוריד הגשם. זה התוספת, כן? זה כאילו עכשיו אנחנו ביום טוב של משיב הרוח ומוריד הגשם, זאת התוספת לחצי שנה עכשיו, זה, כן, אוקיי. עכשיו, אם אני רוצה עכשיו לפתוח ספר הלכה וללמוד על הלכות של זה, למשל מה קורה אם אני שוכח, או באיזה שלב אני יכול עוד לחזור, וכל הדברים האלה. בפני זה אני צריך להסביר לכם שיש איזו תקופה בשנה שיורדים גשמים, ואנחנו רוצים שירדו גשמים, וכיוון שנכנסנו לתקופה הזאת, אז יש לנו איזשהו חיוב להכיר בזה, מאיפה בא הגשם. ואנחנו מאמינים כמובן שהגשם בא מהקדוש ברוך הוא. ולכן אני חייב איפשהו בתפילה להתחיל להזכיר את זה, שהקדוש ברוך הוא מביא את הגשם. תמיד כל זה הקדמות. עוד לא הגעתי בכלל להלכה, מתי אומרים, מתי לא אומרים. אבל כדי שתבינו את ההלכה, נצטרך לעשות כמה הקדמות. ואז נצטרך להסביר למה את התוספת הזאת עושים דווקא בברכה, הברכה השנייה של 18, למה לא מוסיפים את זה לא יודע מה. כן, למה זו לא אמירה בפני עצמה, יש כל מיני הקדמות שצריך להסביר, לפני שנגיע בכלל להלכה הפשוטה, שאומרים את זה בברכה הזאת, ואם אני שוכח, לפני שנכנס לזה צריך איזה הקדמות בשביל זה, זה רק דוגמה, נתתי דוגמה פשוטה, קטנה, כל דבר, כל לימוד שאנחנו נעשה, נצטרך הקדמות, אם אנחנו לא מכירים את זה. כן, ככה לומדים, ככה לומדים. שזה עוד רובד נוסף. סליחה שאני גולש לזה, אבל יש את הסיפור, 3 סיפורים שיש בגמרא בשבת, אנשים שבאו להתגייר. באו לשמאי ובאו להלל, ושמאי דחה אותם בצדק, אבל הלל קירב אותם, ולכן הם שלושתם משבחים את הלל, שאיך בזכות הסבלנות שלו והפתיחות שלו, אז ככה זכינו להתגייר, אחרת לא היינו בכלל מצליחים, כן? זה הגמרא, אז הגמרא מביאה 3 דוגמאות, רק אתן אחד מהן, כן? גר אחד אומר לשמאי, ואז להלל, אבל מתחילים שמאי, הוא אומר, אני רוצה שתספר לי את כל התורה כולה, כשאני אומר לה רגל אחת. אז משם בא הביטוי, נגיד משהו על רגל אחת, כן? לדעתי זה, המקור הזה בגמרא הזו.
מה, אני רוצה משהו, איזה מין משפט כזה, אחד, כן? אז כמובן שמאי חשב שזה מגוחך, לא יודע, זה לא רק מגוחך, אתה מזלזל בכלל מה זה תורה, מה אתה עכשיו אתה חושב שאתה יכול להגיד איזה משפט, זהו, תפסת את כל התורה. הלל בא ואמר, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, ואת השאר לך תלמד. זה המשפט. אידך זילבון. עכשיו, מה הוא עשה בזה? למה זה בסדר להגיד את זה ככה? הרי כולנו מבינים שאם אני אגיד לכם את המשפט הזה, אז לא הבנתם כלום בתורה. איך זה מסביר לי שצריך לשמור שבת? מה זה קשור, כן? איך זה מסביר לי שאם רוצים לאכול בשר כשר, אז צריך למצוא שני סימנים בקנה ובוושת של הציפור הזאת, המשפט הזה מה הוא? זה משפט חמוד, אבל מה... אז מה הלל בעצם עשה? הוא אמר, אני הבנתי, שהבן אדם הזה כדי להיכנס לתורה, הוא צריך איזה שער. צריך איזושהי נקודה שממנה אפשר להתחיל לפתוח את הדבר הענק, האינסופי הזה שנקרא התורה. אז אני מחפש את השער שבעצם מבטא בצורה תמציתית את כל מה שאני מנסה להעביר לו. זה הקדמה. הסבלנות של הלל זה שהוא מוכן להתחיל עם הקדמות. שמאי אומר, אני רוצה רק להגיד את האמת. אז האמת שאי אפשר ללמוד את התורה ככה. אבל הלל אומר, אני יודע שצריך להגיע לאמת, אבל כדי להגיע אליה אני צריך איזושהי הקדמה. אז אני אתן את ההקדמה. וההקדמה הזאת תהיה שער, אחר כך, בשלושת הסיפורים, אחרי איזה זמן, עכשיו, בתוך התורה יבין כבר בעצמו כמה עומק צריך בשביל באמת להבין את התורה. אבל אני צריך להתחיל עם הקדמות. כל דבר שלומדים ככה, כן? אז אומר רבי נחמן, אפילו במובן הכי פשוט, של פשטי תורה, אני צריך הקדמות. ואחר כך משליכים ההקדמות. מה קורה אחר כך? באיזשהו שלב הבנתי את הדברים המקדימים, הגעתי לנקודה האמיתית של מה אני כבר לא צריך עכשיו. עכשיו אני יודע את ההלכה. מתי אומרים משיב הרוח ומוריד הגשם, מתי חוזרים, אני יודע את ההלכה. אני לא צריך את כל הסיפורים האלה שסיפרו לי, שרגע, בכלל יש תקופה, אני לא צריך את זה, אני יודע את ההלכה, זה מה שרציתי לדעת מראש גם ככה, נכון? אבל, אז מה קורה לכל הסיפורים וההקדמות האלה שהייתי צריך בשביל בכלל להבין איפה הרגליים שלי מונחות? מה קורה לדברים האלה? אתן לכם דוגמה יותר פשוטה. תנסו לחשוב על מילים שאתם מכירים. אוצר מילים זה נקרא, נכון? מאיפה אתם מכירים את המילים האלה? אז 98% מהמילים אין לכם מושג מאיפה אתם מכירים את זה. יש מילים שחרוט בזיכרוני, מתי למדתי את המילה הזאת, כי זה באמת היה משמעותי, זה רגע, אבל כמה מילים, רוב המילים, אנחנו בכלל לא יודעים איך הגעתי לזה שאני יודע מה המילה הזאת אומרת. אני הכניס לי את זה לראש. אבל באיזשהו שלב זה כן נכנס לי לראש, דרך איזשהו אירוע. דרך איזשהו שמעתי מישהו מדבר, ופתאום הבנתי מה זה אומר מההקשר, או פתאום הסבירו לי, ואני לא זוכר את הדברים האלה, נכון? מה זה כל הדברים האלה, הרגעים האלה שבו למדתי את כל המילים האלה? זה פסולת. זהו, זרקתי את זה. לא צריך את זה יותר, כי עכשיו אני מבין את המילה, אני לא צריך עכשיו להבין איך הבנתי את המילה, נכון? אבל בכל זאת, זה דבר יקר מאוד. זה פסולת יקרה. פסולת שווה ערך, אם אפשר להגיד. ככה רבי נחמן מסביר. אני עכשיו, כל דבר שנלמד, יש לי הקדמות. ההקדמות האלה, אני לא צריך אותן כבר רגע שהגעתי להבנה. זה כבר הקדמות, זהו, אני כבר לא צריך את זה. הבנתי. אז
אז אני באופן מודע או לא מודע, אני זורק את כל ההקדמות האלה. אבל החידוש פה הוא שאני צריך, למרות שאני זורק את זה במובן האמיתי של המילה, זה בכל זאת יקר. זה בכל זאת יקר. זה פסולת. אבל מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה? הפסולת תהיה שלך. קח את זה, שמור את זה. וככה הוא נהיה עשיר. ככה אנחנו נהיים עשירים. כשאנחנו מצליחים לשמור לעצמנו כל ההקדמות והשערים והפתיחות, שאנחנו כבר לא צריכים אותם. לא צריך את זה. אני מבין את הפיזיקה של הדבר. אז אני כבר לא צריך שמישהו יסביר לי למה כשאני זורק משהו למעלה הוא נופל למטה. לא צריך את זה, אני כבר יודע, אני הבנתי, זה עובד ככה, נכון? אבל זה עושה אותי עשיר שפעם הסבירו לי איך זה עובד. זה עושה אותי עשיר שפעם עשיתי תהליך לימוד כזה מעמיק, שכל כולו היה רק להביא אותי לנקודה שאני אבין משהו. אני בן אדם עשיר אם אני יכול לשמור לעצמי את כל הפסולת הזה. שהוא באמת פסולת, כי אני לא צריך אותו, אבל הוא יקר. לשמור על האיש. מה? לשמור על האיש. כן. כן, כן. למה גם וגם? כי אם אני שומר את זה בתור משהו שהוא, וואו, יש לי עשירות, אני בסכנה שאני, כל המיקוד שלי יהיה במשהו שהוא מאוד באמת חשוב. הרי מה שחשוב, העיקר, זה התורה העמוקה, זה ההבנה העמוקה, זה הקשר הזה שבניתי, זה הדבר העיקרי. ולכן חשוב מאוד שבמובן מסוים אני אזרוק את זה. אבל, כיוון שזאת הדרך שלי להגיע לנקודה שרציתי אליה, היא יקרה. אז אני צריך לזרוק את זה ולשמור את זה. זאת אומרת, לשמור את זה, אבל כפסולת. לפני שבועיים, כשדיברנו על זה, אני חושב שהזכרתי את זה, שהסוכה היא בנויה מפסולת. ככה כתוב באחד הפסוקים, שמפסולת גורנך ויקבך, כן? שבעצם מה שיש, הרי מה זה הסכך? הסכך זה צמחים מתים. הרי אני לא יכול לעשות סכך ממשהו שהוא צומח כרגע. אני יכול רק ממשהו שכבר גזמו אותו, נכון? זאת אומרת, זה פסולת. זה כבר משהו לא חי. ואני שם אותו למעלה, זה הסכך שלי, שזאת השכינה, כן? זה מהלך מאוד מאוד עמוק, כן? אבל פה, רבי נחמן אומר, אני מצד אחד לא שוכח שזה פסולת והקדמות ודברים שבעצם כרגע אני לא צריך, אבל הם גם יקרים לי. וככה נהיה משה רבנו עשיר. ששוב, גם אנחנו לא מבינים, בשביל מה אתה צריך להיות עשיר? הרי יש לך את כל האוכל שאתה צריך, יש לך מן, נכון? יש לך את הבגדים שאתה צריך, אנחנו יודעים שיהיו עננים שם במדבר, יש לך את אני יודע מה הוא צריך, בשביל מה הוא צריך כסף. תענוג זה ודאי לא חשוב למשה רבנו, כי התענוג של התורה והעומק הרוחני הזה שווה לו יותר אז בשביל מה יצר כסף? מה זה עוזר לו שהוא עשיר? טוב, בואו נראה. אז צריך לומר קודם הקדמות, ואחר כך משליכים ההקדמות, ובאים אל המכוון, כי העיקר הוא המכוון. לשם אני חותר. וכל הדברים וההקדמות שמקודם הם מבחינת פסולת. אבל מה זה פסולת? למה זה נקרא פסולת? שננסרים ונפסלים סביב המכוון. מה זה הפסולת של משה רבנו? זה החלקים של האבן שהוא חייב להוציא, כדי שאפשר יהיה לראות את האותיות של התורה. זה לא פסולת במובן של חסר ערך. זה פסולת במובן שזה מה שמוציאים כדי להגיע לנקודה.
ולכן אף פעם אני לא מזלזל בזה. למרות שאני לא צריך את זה. כן, לא. יש פה איזה מין פרדוקס כזה, כן? אני לא צריך את זה, הגעתי למה שרציתי, אבל אני גם, אני לא חושב שזה לא חשוב. זה חשוב, זו הייתה הדרך שלי. כמו כן, בהתבוננות התורה, צריך ללך מקודם. צריך ללך מקודם ולסבב בכמה סיבובים, עד שבאים אל המכוון. שוב, עוד נקודה שהיא מזכירה לנו כמובן את סוכות, גם כן. כמה סיבובים, הקפות, נכון? מה זה כל הסיבובים האלה שעושים בסוכות? באמת, תנועה מוזרה מאוד, שאנחנו נמצאים בתוכה 8 ימים. כן? כל הזמן מסתובבים. מה זה הדבר הזה? כן? אז אומר רבי נחמן, הדבר הזה הוא הדרך שלי להגיע לנקודה שאני רוצה להגיע אליה. אז קודם כל הסוכה היא כזאת, כי היא מסובבת אותנו. ואנחנו צריכים להיות בה 7 ימים עד שאפשר יהיה להיכנס הביתה ולהיות בבית. עד שלא עושה את התנועה הזאת של הסוכה, אני לא יכול להיות בבית. ואז אני יכול להכניס את כל האורות המקיפים האלה, שזה הדיבור של האריזה, מה זה סוכות? זה אורות מקיפים, עד שהם ייכנסו פנימה. אם נכנסים פנימה, הגעתי. אז זה כבר לא מסובב, נכון? זה פנימי. גם כשאני מסתובב סביב התורה, בהושענות, ואז באיזשהו שלב התורה מסתובבת איתי, כן? בהקפות. אבל באמת, באמת אנחנו רק רוצים להגיע לאיזושהי נקודה שבו אנחנו כבר לא מסתובבים. וכל המהלך הוא בשביל להגיע לשם. סיבובים. אגב, זה גם קשור לסיבובים שאנחנו, אפילו בעברית מודרנית קוראים לזה, מה שבן אדם עובר בחיים, עד שמגיע לשם. זה סיבובים. עשו עליי סיבוב, כן? איזו תנועה כזאת בחיים גם, שאתה לא מיד מגיע לאן אתה מסתובב סביב זה, כן? כמו אלקטרונים כאלה, כן? שהולכים סביב האטום, נכון? בתוך האטום, סביב נקודת המרכז. ויום אחד, בעזרת השם, נגיע למכוון, כן? אבל הרבה מהחיים אנחנו בסיבובים, כן? עד תחשבו רגע כל דבר משמעותי שלכם בחיים. עד שהגעתם לזה, מה עברתם? בשביל להגיע לדבר הזה, לקשר הזה, לתובנה הזאת, כן? סיבובים. מה? כן, כן, כן. שכמובן הנקודה הזאת של החג והסיבובים בסוכות הוא גם מזכיר לנו פסוק שאנחנו אומרים אותו דווקא בתחילת ההקפות, שיגיע יום שאנחנו כולנו נהיה באיזה מעגל סביב הקדוש ברוך הוא ונגיד זה השם קיווינו לו. כן? זה שזה מדרש כזה גם בירושלמי, כן? שעתיד לבוא כל הצדיקים עושים מחול סביב הקדוש ברוך הוא, וכל אחד מראה בעצם, הוא אומר, זה אלי וענווהו, נכון? אז אנחנו עושים סיבובים סביב הקדוש ברוך הוא, כי אי אפשר לתפוס את הקדוש ברוך הוא, אבל בכל זאת אנחנו מנסים, נכון? אז ביום אחד יהיה איזה רגע כזה, נבין, כל הסיבובים האלה מסתובבים סביב הנקודה במרכז, כן? זה השם קיווינו לו. הם בחינת פסולת, והם בחינת עשירות, שעל ידו באים אל ההתבוננות. וזה בחינת פסול לך, הפסולת יהיה שלך, משם נתעשר משה. כי זה הפסולת של הלוחות, הם בחינת הסיבובים שננסרים ונפסלים סביב ההתבוננות. הם בחינת השירות כנ"ל. אז למה אני צריך השירות?
למה חשוב, כל כך חשוב השירות כדי להגיע להתבוננות העמוקה של התורה? כי צריך לפסול אותה. כי צריך שיהיה לי איזה פסולת, שאחר כך אני אזרוק אותו כי הגעתי לשם, כן? השירות הזאת שיש לכל הדוגמאות פה, אגב, שכחתי שעוד דוגמה שרבי נחמן מביא זה בני יששכר, שהם היו עשירים גם. הם היו עשירים, הם גם היו יודעי בינה. אז כל הדוגמאות האלה, לאנשים האלה, השירות הזאת היא ממש פסולת, היא בכלל לא חשובה. אבל זאת הדרך. זאת הדרך. זה נשמע הפוך, שמי שעושה את ההתבוננות הגדול הוא יהיה עשיר. ולא שמי שהוא עשיר, אז הוא יכול לעשות את זה. לא, כי ההתבוננות זה מה שקורה אחרי שמשה רבינו פוסל את הזה, פתאום הוא רואה את האותיות. אמנם הוא יודע שלשם הוא מכוון, ואולי זה קצת מרומז פה, שצריך להבין כל הזמן שאני מנסה להשיג את העשירות הזאת, שהעשירות הזאת לא חשובה. זה כל הבעיה. ברגע שאני חושב זה חשוב להיות עשיר, אז אני בסכנה עכשיו, כי יכול להיות שאני אשאר בפסולת. אני אעשה את כל העשירות הזאת ואני אתלהב מזה. אני עשיר. אבל צריך כל הזמן לדעת שהעיקר הוא המכוון. כל העשירות הזאת זה רק הסיבובים מסביב לזה. אז משה רבנו יודע מראש שכל הפסולת תהיה שלך, אבל הוא יודע שזה לא העיקר. אבל מצד שני הוא חייב את זה בשביל להגיע. בסוף זה אותו חומר. כן, ולא רק זה. אם אני לא עושה את העבודה הזאת, אני לא אגיע. מה? אם נלך ברדיקל, במילה במובן זה יפסול. לא הבנתי. המילה עצמה? אני אומרת שיש קשר מהותי בין מסומן למסומן, בין הדבר שאליו אתה רוצה להגיע, לבין משהו מסמל. אבל זה לא מסמל, זה... גם הצורה שבה רבי נחמן מלמד, מספר מעשיות. כאילו אותו טייק, אבל זה מהותי לדבר. זה לא פסולת במובן הזה. זה המסלול, זה המסלול. זה המסלול, אבל זה לא שזה... זה כן מהותי בתור הדרך, אבל רק בתור הדרך, לא בתור הדבר עצמו. מה שמנסה להגיד, זה כמו אבא שלי, זה כמו לברכה, אבא שלי, זה כמו לברכה, אני זוכר, שאמר לנו שהיה לו מאוד קשה שמנשקים את הספר תורה. הוא רגיש שזה סוג של מין עבודה זרה כזאת. כן? אז אני מבין את זה אחרת, זה לא עבודה זרה, אנחנו אוהבים, זה ביטוי של אהבה, אבל בכל זאת אני מקבל ממה שאבא שלי אמר, כי יש כל כך הרבה דברים ביהדות, יהדות שהיא כל כך, יש לה כל כך הרבה ביטויים, שאפשר לעשות מהביטויים האלה העיקר. והביטויים האלה הם לא העיקר, הם הדרך. הם הדרך. גם ספר תורה יש לו קדושה, אבל באמת, באמת הקדושה של הספר תורה, זה לא הספר תורה עצמו, אלא שזה הכלי שדרכו אפשר לגעת באיזה משהו שיותר יקר מהספר תורה. ואני אוהב את המסלול הזה, אני מנשק אותו, אבל בכל זאת, העיקר הוא המכוון. אני חושב שזה כמעט פרדוקס כזה, כי אין דרך אחרת. כן, אולי זה מה שהתכוונת לומר, אין דרך אחרת להגיע לשם. אני חושבת שכשמשתמשים במילים, וזה המומחיות של רבי נחמן, אז המילה היא יושבת, הרי המילה היא בסוף תיבה, היא מכילה בתוך משהו אחר. יש את הדמות שיושבת בתוך המילה שאותה היא מסמנת. ובעברית יש קשר מהותי בין המילה נכון, אבל אני חושב שהוא לא מדבר על מילים, כי מילים הן כבר הרבה יותר מהותיות. הוא מדבר על המסלול שאני
צריך להגיע כדי להבין מילה. אבל אני לא חושב שהוא עד כדי כך, הוא לא מדבר פה על לבושים, הוא לא מדבר פה על, הוא מדבר פה על הגדרות. יש דברים שאני באמת רק עובר אותם כדי להבין משהו אחר. אז מה זה הבעלות על הפסולת? מה זה הבעלות על הפסולת? שאני מבין זה כל כך יקר לי, המסלול שאני עשיתי. זה יקר לי. אגב, אפשר להגיד את זה בקיצוניות, זה כמו שבעלי תשובה, אז המסלול שלהם בסוף, חז"ל אומרים, במקום שבעלי תשובה עומדים, אז צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. אבל זה לא אומר שאני אי פעם אחשוב שאותו מעשה שעשיתי עליו תשובה, וואלה, זה, אני מנשק אותו. אני לא רוצה, אבל זה המסלול שלי. אז לכן יקר לי שעברתי את זה, אבל אני רוצה לזרוק את זה גם. כן, זה נקודה עדינה. נקודה עדינה שכשמדברים על השירות היא עוד יותר עדינה. בגלל שהשירות זה משהו קונקרטי שאני יכול באמת לשמור אותו, להחזיק אותו ביד. כן? וכל מה זה היה, מה היה לרבי יהודה הנשיא, היה לו צנוניות, נכון? זה היה הביטוי שם של השירות, כן? צנוניות, אם אכפת לי איזה אוכל יש לי על השולחן. אז אכפת לי כי זה הדרך שלי כדי להיות מתבונן עמוק בתורה, אבל חס ושלום שאני אעשה מזה עניין, כן? אבל אם כאילו, אם נלך על המשל של הבעל תשובה, זאת אומרת, כאילו, יש משהו כאילו בדרך, זאת אומרת, זה יכול להישמע קצת כאילו ערך סנטימנטלי. ובא לשאול מה הערך העכשווי של זה עכשיו, היום, כרגע כשהגעתי למקוון מהערך של הפסולת, כשיש לי את הלוחות בידיים, מה הערך של זה עכשיו? לא כאילו, זה היה יפה. כן, אז זה נכון, זה קצת שונה בעל תשובה, זה קצת דוגמה קיצונית. כי זה חוויה. אבל אנחנו לא נדבר על חוויה, נדבר על חומר. זה חומר קיים. אז מה החומר של בפסולת שיש לו משהו תושבת? זאת אומרת, יש לו ערך עיקרי, שזה היה המסלול שלי להגיע להתבוננות העמוקה בתורה. אבל בכל זאת, יש לו גם ערך חיצוני. נכון? מישהו עשיר, בכל זאת יש לו גם הרבה כסף. זאת אומרת, העשירות הזאת נותנת לי, יש לי רגעים בחיים שאני אשתמש בהם, למרות שאני יודע שזה כבר לא עיקר המכוון שלי. אבל אני אשתמש בזה באופן, אני יודע, אז מישהו נהיה עשיר, הוא מבין שהעשירות הזאת זה לא העיקר, העיקר הוא הפתיחה לאיזו התבוננות עמוקה בתורה. בכל זאת, יש לו הרבה כסף. אז אם הוא צריך, אז הוא יכול להשתמש בכסף הזה, לקנות משהו, כן? אז, אבל זה לא, אבל העבודה היא מרומזת פה, כן? שאני לא, אבל אתבלבל. ואני לא איקר את זה עד כדי לעשות אותו עיקר. הוא לא עיקר. הוא נמצא אצלי, אבל הוא לא עיקר. העיקר הוא המכוון. אנחנו נדגיש את זה, כן? אבל מצד שני, יקר. הוא לא עיקר, אבל הוא יקר, כן? וזה בחינת פסולך, הפסולת יהיה שלך, משם נתעשר משה, כי זה הפסולת של לוחות, הם בחינת סיבובים שנצרים ונפסלים סביב סביב ההתבוננות, הם בחינת השירות כנל, שעל ידו באים אל ההתבוננות כנל. וזה אותיות ממון, ראשי תיבות משם נתעשר משה. מם נון מם, ממון, נכון? זאת אומרת, הממון הזה הוא איך שהפסולת הזאת היא איך שמשה רבנו נהיה עשיר. אז זאת אומרת, זה בעצם הפוך על הפוך, כן, זה משהו לשאלה של יוחנן בסוף, שהעשירות היא הדרך להתבוננות, נכון? אבל בסוף יש משהו הפוך פה גם שקורה, שבגלל שחיפשתי את ההתבוננות, אז נהייתי עשיר.
איך הוא הגיע לעשירות שלו? כי זה היה הדרך להגיע לתורה, לאות שנפסלת באבן, נכון? אז בסוף העשירות היא גם נובעת מתוך המכוון. היא נובעת מתוך החיפוש שלי, של הנקודה. אז זה עובד בשני הכיוונים. מצד אחד, אני לא יכול להגיע לנקודה בלי זה. מצד שני, אני לא אגיע לעשירות בלי החיפוש שאני חיפשתי כל הזמן. שפסלתי את האבן כדי להגיע אליו. אז הבן אדם צריך מצד אחד להבין שהוא צריך לאסוף לעצמו עשירות, ושוב, עשירות פיזית, גשמית, אולי עשירות גם של חוויות בחיים, אני צריך להגיע לעשירות, כי אחרת אני לא באמת אבין את התורה. אני לא אבין את התורה. לא בעומק שלה. מצד שני, אני לא יכול להיות באמת עשיר אם אני לא מחפש את העומק של התורה. אני לא אגיע לזה. יכול להיות שיהיה לי כסף, אבל לא יהיה עשיר. לא יהיה לי ממון, במובן, שמשם נתעשר משה. יהיה לי, בסדר, יהיה לי הרבה גשמיות, אבל לא נהייתי עשיר עדיין. כי העשירות היא נובעת מהחיפוש הזה. וזה מה שעושה את הפסולת למשהו יקר, שהוא חלק מהחיפוש. אז זה גם עובד הפוך, כן? כל הכסף בעולם לא שווה כלום אם הוא לא חלק מאיזשהו חיפוש. איזשהו מכוון שאני לא יודע מה זה, אבל אני מחפש אותו, כן? ולכן רבי נחמן אומר, לא כותבים ממון מממנון. כותבים מממבבנון. הוו הוא בחינת הלוחות, שמשם נתעשר משה, כי הלוחות אורכן וו ורוחבן וו. זאת אומרת, זה לא באמת ממון, אם אין לך בתוך זה את הנקודה המחברת לעיקר. אין לך את הוו, שהיא בעצם מה שהופכת את הלוחות למשהו משמעותי. הרי, שוב, אני מזכיר, אני אמרתי את זה כמה פעם שעברה, שהחשיבות של הלוחות זה שהם מחברים שמיים וארץ. זה החשיבות שלהם. שיש תורה שהיא כתובה על אבן. ולכן הם גם בגודל כזה של וו על וו, 6 טפחים על 6 טפחים. כי הם מבטאים את הקשר הזה. זה המהות של הלוחות. שיש דיבור אלוקי, אבל הוא לא שם בשמיים, הוא נמצא באבן. זה הוו. בלי הוו הזה, כל המממנון לא שווה כלום. תראו לעצמכם, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הפסולת תהיה שלך. משה רבנו, וואלה, עכשיו אני יכול לשיר. אז הוא פוסל, והוא שם את הלוחות בצד, הוא אומר, הנה, עכשיו יש לי בוכתה של אבן ספיר. הוא עשיר? אומר רבי נחמן, לא באמת. לא באמת. נכון, יש לו הרבה דברים ששווים הרבה כסף, אבל זה לא שווה. כי בלי הוו זה לא ממון. זה סתם גשמיות. גשמיות היא לא עשירה, אלא אם כן היא מלאה בחיבור הפנימי, שהיא באמת המכוון, כן? אני לא יכול להסביר את זה, אני חוויתי את זה כמה פעמים. יש אנשים עשירים ויש אנשים עשירים. אתה יכול להיכנס לבית של מישהו, יש לו, זה מפואר וזה. אתה יכול להיכנס לבית של מישהו, ואתה מרגיש שכל הפאר הזה הוא מבטא איזה משהו. לא יודע איך להסביר את זה, אבל זה... לאחד יש וו, לשני אין וו. זה סתם ממה. וכמובן שזה, טוב, אני, כן, תמיד בן אדם מושפע מהזמנים שהוא נמצא בו, אבל התנועה הזאת היא תנועה שיוצאים משמחת תורה למציאות, לא רוצה להגיד שגרתית, כי לא צריך שגרתי, אבל למציאות הקבועה שלנו של השנה, היא בעצם מביאה אותנו לתודעה הזאת,
עכשיו אנחנו נהיה באיזה מסע של עשירות. זה מה שאנחנו עושים. יוצאים לעבודה, וגם עשירות מבחינה אינטלקטואלית, לא יודע, כל מיני דברים שאנחנו מנסים להתעשר בהם, כן? אבל אז אני יוצא לזה משני דברים. אחד, אני מבין, אני כבר טעמתי קצת בכל התהליך הזה מראש השנה עד שמיני עצרת, טעמתי קצת את התהליך של המכוון. מה אני באמת, מה אני מחפש פה? כל הגדלות הרוחנית הזאת היא מכוונת אותי, כן? ואני אמור לשמור את זה כשאני נכנס לתוך ההתעסקות ההתעשרותית, כן? מצד שני, אני גם צריך להבין שזה יקר מאוד כל התהליך של ההתעשרות, אפילו הגשמית, כי זה מה שיפתח לי את השער. נגעתי אולי כטעימה, אבל אני לא באמת יכול להתבונן על תורה ככה. אני צריך לאסוף לעצמי. אגב, גם בלימוד יש את זה, זה מאוד משהו מאוד מעניין, רק בסוגריים. יש שני רבדים של לימוד. תמיד זה בשיח הישיבתי, יש מה שנקרא בקיאות ויש עיון. בקיאות זה שאני לומד הרבה, כאילו, אני לא יודע, אני מכסה הרבה חומר, כן? יכול להיות בקיאות בתנ"ך, בגמרא, בהלכה, לא משנה, כן? בקיאות זאת אומרת שאני עובר על זה, ואני אוסף לעצמי כל מיני תודעות, כן? זה דברים שאני יודע אותם. וזה מהלך אחד. יש מהלך שני שנקרא עיון, שבו אני מגיע לאיזו נקודה, ואני מעמיק בה, וזה אין סוף היכולת של העיון שלנו, כן? עכשיו, לכאורה, אפשר היה להגיד שהעיון הוא העיקר, כי שם אתה מגלה את הקשר, שם אתה מגלה את המשמעות והמהות, נכון? אבל האמת העמוקה היא שזה בלתי אפשרי לעיין אם אין לך את כל הידע הזה. תראו, אני סגרתי, פעם ראשונה פתחתי ליקוטי מורן, סגרתי. כי ראיתי איזה קטע כזה של 10-12 שורות, והיה שם איזה 15 מקורות. אמרתי, די, אפשר ללמוד ספר כזה. הרי הבן אדם זה כבר כל התנ"ך, כל הזוהר, הכל פתוח אצלו. אני לא יודע כלום, כן? זה באמת, אני סגרתי את הספר, אמרתי, לא, לקח לי זמן לחזור אליו, כי אחד הדברים שרבי נחמן פותח בדרך הלימוד שלו, זה תראו איזה מדהים זה התורה, זה קשור לזה, קשור לזה, קשור לזה, זה משהו מטורף, כן? אבל בשביל זה אתה צריך ללמוד הרבה, כי אתה לא יודע אפילו על הפסוק הזה, לא למדת אותו אף פעם, ואתה לא יודע על הזוהר הזה, ואתה לא יודע, ואז להתבונן בתוך זה ולראות, וואו, איזה הריגה הזאת, כן? אז אי אפשר להגיע לעיון בלי בקיאות. אי אפשר. כן? יש אנשים עמוקים מאוד, אבל הם באמת לא יודעים כלום בתורה, כי הם לא לקחו לעצמם זמן להיות קצת שטחי. זה פשוט לעבור, לאסוף לעצמי מידע, כן? אוקיי, בעזרת השם, פתחנו, מרגיש למרות שהתחלנו את זה לפני שבועיים, אבל נראה לי פתחנו עוד פעם. אולי אפשר לעשות את זה כל פעם, פשוט להישאר פה בפסקה הזאת, ככה כל פעם לעיין. בעזרת השם. תודה רבה. אפשר להצטרף לוואטסאפ של העדכונים, אז אפשר להפיק. תודה על השיעור. שבת שלום. פייבוקס, או פה בקערת עץ. איזה פצע.